ארגון חסדי נעמי המסייע בכל ימות השנה לנזקקים, נרתם בימים אלו לחזק ולחבק גם את תושבי הדרום. בתוך אולם ארמונות חן השייך לארגון נפתחה משחקייה גדולה עם אטרקציות רבות לילדי הדרום שהגיעו להתארח במרכז הארץ. והפעילות הזאת למען תושבי הדרום שאין להם מה לעשות בימים האלה, הגיעו פה מאשדוד, אשקלון, באר שבע וכל הדרום. יש פה אלפי ילדים, אנחנו עושים פה כל יום, ביקשנו מהילדים שכל יום זה ילדים אחרים, כל יום יש פה מעל 1,000-1,500 ילדים, כן ירבו, 1,500 ילדים נמצאים פה ומשתדלים להנים להם את הימים האלה של השהייה פה במתחם הזה של חסדי נעמי, האולם העתידי הזה, בעזרת השם שהוא ייבנה, יש פה 2,000 מטר, אז כנראה זה חנוכת הבית שעשינו. ילדים אין להם מה לעשות כל כך במשך היום, אז ברוך השם אז שיש כל כך הרבה איגונים טובים שרוצים לעזור, כמו חסדי נעמי, מה שעושים פה, וזה מאוד חשוב לילדים, תראו מה ש... איך הם, כל המרץ שלהם, שאין להם איפה להוציא את זה, אז נותנים להם איפה להוציא. ופה היינו באשדוד, היה טילים, פיחדנו קצת, עכשיו זה הרבה יותר נעים פה, אנחנו משתחררים. בין לבין התכבדו הילדים בפופקורן, סוכר על מקל וג'לי שחולקו להם על ידי מתנדבות חסדי נעמי. כל המשפחות באים פה בלי שום דבר, שום כסף, שום דבר, נותנים להם הכל. מקלות, סוכר, פופקורן, כל הפעילויות, בלי, בחינם, אין כסף. תודה לכם. יושב ראש ארגון חסדי נעמי, הרב יוסף כהן, התבונן בסיפוק רב באלפי הילדים שגדשו את המשחקים ונזכר בילדותו. זה הדבר של הסוכר. אני זוכר בהיותי ילד, עמדתי ליד מכשיר כזה בתל אביב, לפני 55 שנה. עמדתי 3 שעות והסתכלתי על זה, ולא היה לילדי לקנות את זה. 3 שעות. עמדתי לראות איך עושים ורק להסתכל, 3 שעות. היום הקדוש ברוך הוא זיכה אותי שרק מהמקל הזה אתמול עשינו 2,000 חתיכות כאלה. קנינו משטח סוכר למטרה הזאת, משטח סוכר למטרה, לשמח בזה את הילדים. תודה רבה לך חסדי נעמי. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו.